בכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על אוטו ועל בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. פותחים נכון, המקום הכי חם במזרח התיכון. מדינה קטנה, סתכלו סביב, יש ביג בלאגן בתל אביב. חולים על מעוולים ועפים איך שהביט נכנס, הקצב של הבאסים יעשה לך בראש קרקס. ועד מתי באמצע המדבר לא צריך עוד שום דבר, אז אני שם, אין לנו עידן.